אוי יופי, סוף סוף הגעתי לקערת התפוזים. אוי, זה היה קשה מאוד לעלות לשם. מקווה שלא ישימו לב. מה זה, ג'וק? אני רואה כאן ג'וק? ג'וק לוקח שוקולד? תחזור הנה מיד, זה השוקולד שלי, מה השאירה לי? תחזור, זה השוקולד שלי. מה אתה עושה? תפסתי! בבקשה, רחם עליי, אל תעשה לי כלום. למה שאני אעשה לך משהו? אוקיי, Yammer כן. und show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. ביי ביי ג'וק. אוי לא.